אחרי הכישלון של הקואליציה אתמול להעביר את החוק האזרחות בוועדה המסדרת, היום עוד ניסיון ושוב כישלון. איזה נפילה, איזה נפילה. לרגע נראה שהקואליציה מקבלת חבל הצלה, הצעת פשרה מראש האופוזיציה בנימין נתניהו. אנחנו מוכנים להאריך את הוראת השעה של החוק הקיים בחודשיים, בתנאי שנעביר במקביל, באותו יום, בקריאה טרומית, את חוק יסוד ההגירה, ונקים צוות משותף של הקואליציה והאופוזיציה. אלא שבליכוד מיירו להעביר שגם הצעה הזו מבוטלת בגלל התנגדות הקואליציה. ממשלת ההונאה של בנט לא מסוגלת להעביר את החוק הבסיסי הזה. מדובר בממשלת שמאל שנשענת על כוחות אנטי ציוניים. יושב ראש יש עתיד האשים את האופוזיציה שהיא פועלת נגד המדינה ולא נגד הממשלה. כשאנחנו היינו באופוזיציה החוק הזה עלה, תמכנו בו. אני רוצה לשאול מכאן את האופוזיציה. את מי בדיוק אתם מאנישים? יושב ראש ש"ס, אריה דרעי, תקף בחזרה. אם לא יעבירו את חוק יסוד ההגירה, אז שלא יבוא אלינו וישימו שם אלינו בטענה למה האופוזיציה היא רוצה את טובת מדינת ישראל. אבל חוק האזרחות לא היה החזית היחידה היום בין לפיד ונתניהו. שר החוץ האשים את ראש הממשלה לשעבר שהוא מנסה לסכסך בין ישראל לממשל ביידן. האופוזיציה החדשה של הליכוד הופכת להיות אופוזיציה למדינת ישראל. השבוע היא הפיצה שמועות זדוניות כאילו מבטלים את ההכרה האמריקאית ברמת הגולן. זה שקר. היא טענה שקרית וחסרת אחריות שאני ויתרתי על חופש הפעולה של ישראל לפעול נגד תוכנית הגרעין של איראן. זה שקר מסוכן. נתניהו לא נשאר חייב. על איזה טעויות לפיד מדבר? על זה שהבאתי 38 מיליארד דולר סיוע צבאי לעשור הנוכחי מאובמה? אני רוצה להגיד לך, אני מקווה שלפיד יעשה שגיאות כאלה כמו שאני עשיתי, כי זה יהיה רק טוב למדינת ישראל. גם המליאה, עימותים היום בין הקואליציה לאופוזיציה. זה חוקי. תפסיק כבר להתנפח. היית שר משפטים בממשלת מעבר. בסדר, בסדר, תירגע. תירגע, תנוח שתי כוס מים, יש שם מאחורה בפרסה. יותר משבועיים מאז הוקמה הממשלה, בקואליציה הכוחות הפועלים מושכים לכיוונים שונים, ולפחות בינתיים, בחזית העיקרית של הפרק, חוק האזרחות, אין לה את הרוב הדרוש.